חברי השרים, סגני השרים, חברות וחברי הכנסת, ידידי הנמרץ, ראש המועצה האזורית שומרון, יוסי דגן ורעייתו אוריה, אבל הוא ביישן, הוא לא יודע לבקש בקשות. אין מישהו שדואג לשומרון יותר מיוסי דגן. תושבי השומרון, הוותיקים והחדשים, המשפחות היקרות שאיבדו את יקיריהם, ובהן משפחת סלומון, משפחת גולדין היקרות, ליבנו עם יגונכם הנורא, ליבנו עם גבורתכם, ולא נרפה עד שנחזיר את הבנים הביתה. אני בא מכאן לכאן, מפגישה עם המזכיר הכללי של האו"ם, ואנו פועלים גם בחזית הזאת למטרה הקדושה הזאת. אני מאוד נרגש להיות כאן. אני שמח להיות כאן עם רעייתי שרה, ושנינו מודים לכם על קבלת הפנים החמה. אנחנו אוהבים אתכם. אני נרגש להיות כאן כי לא רחוק מכאן נמצא בית ספר על שמו של אבי, בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, חסיד השומרון, חסיד ארץ ישראל, חסיד גדול של נצח ישראל. ואני זוכר את הגעתי לכאן בפעם הראשונה לפני 50 שנה. אני זוכר את המסעות שלי כאן בתור חייל בשומרון. אני זוכר כיצד נפעמתי והתרגשתי שאני דורך על אותם מקומות של אבות אבותינו, וידעתי לאן אני הולך, והכרתי כל מקום, כי קראתי עליו בספר הספרים. אני זוכר את הערפל הסמיך, באחד הניווטים, את הערפל הסמיך על הר גריזים בשעת בוקר מוקדמת. אני זוכר את ההתרגשות שאחזה בי כשהגעתי לשילה, במקום שבו עמדה מלכות ישראל. אני חייב להגיד לכם, הנוף היה מדהים, ההתרגשות שלי לא ידעה גבולות, אבל גם השממה הייתה מדהימה. ואמרתי לעצמי, איך יכול להיות שהמקום הזה, שהוא כל כך מרכזי בתולדות עמנו וארצנו, איך יכול להיות שהמקום הזה שומם? ואמרתי, יום אחד יהיה פה יישוב גדול, ויום אחד יהיה פה מוזיאון. ממש כך. כך חשבתי. טוב, נפלה בחלקי ההזדמנות והזכות לכהן כראש ממשלת ישראל, ואחת היוזמות הראשונות שלי הייתה, בואו נקים פה מוזיאון, והמוזיאון הזה הוקם, וכעת באים מכל העולם ורואים את זכותנו על ארץ ישראל. חבריי לדרך, אני חייב להגיד לכם, יש תנופה. עברנו תקופה קשה, לא פשוטה, ויש תנופה של פיתוח, של בנייה ביהודה ושומרון. את העשייה הגדולה הזאת אנחנו מובילים יחד, ואין ממשלה שפעלה יותר למען ההתיישבות יותר מהממשלה בראשותי. אנחנו עושים זאת בשיתוף פעולה, בשותפות צמודה ומתוך תחושת שליחות משותפת. יחד איתך, יוסי, יחד עמכם, ראשי היישובים, אנשי מועצת יש"ע, יחד עם הוותיקים, אני שמח לשמוע שבני קצובר פה וגם אחרים,
ואני זוכר את ימינו הראשונים, אני זוכר את חנן פורט, אני זוכר את זמביש, הוא נראה בדיוק אותו הדבר, קצת יותר כהה. אחים אתם, שותפים אתם. אנחנו שומרים על ההתיישבות ומחזקים אותה, ואנחנו עושים זאת בשיקול דעת, בשכל ישר, באחריות. אנחנו מקדמים את סלילת הכבישים העוקפים, אני יודעת כמה הדבר הזה חשוב, כדי שהדבר יתרום לבטיחות וגם לביטחון בדרכים. אנחנו מטפלים בצורכי החינוך, התעשייה והתעסוקה. פשוט נפלא לראות את ההתפתחות כאן. אני זוכר שבאנו לברקן לפני הרבה שנים, ראינו את היקב, ראינו את הענבים, דרכנו על הענבים. אבל היום יש כאן ענבים חדשים. בתפוח יש ענבי הייטק. בתעשייה הזאת יש שפע מכל הסוגים. ובכן, אנחנו פועלים למען התעשייה והתעסוקה והמים והתיירות וההסברה, וגם במאבק בארגוני החרם למיניהם. אנחנו עושים זאת משתי סיבות. הסיבה הראשונה היא פשוטה. זוהי נחלת אבותינו. זוהי ארצנו. חזרנו לכאן כדי להישאר לתמיד. לא תהיה יותר עקירה של יישובים בארץ ישראל. לא יעקרו יישובים. אגב, זה הוכח שזה לא עוזר לשלום. עקרנו יישובים. מה קיבלנו? קיבלנו טילים. ובכן, זה לא יהיה יותר. ויש סיבה שנייה שאנחנו מטפחים ושומרים על המקום הזה, כי הוא שומר עלינו. השומרון הוא נכס אסטרטגי של מדינת ישראל. לא רק שהוא ערש עמנו, הוא מפתח לעתידנו. כי מהמצוקים הגבוהים הללו, המצוקים הגבוהים של הר בעל חצור ושל הר כביר, נראית הארץ מקצה אל קצה. אני מבקש מכם רק לחשוב, אני אגב אומר את זה לכל מי שמבקר כאן, אני אומר את זה למנהיגים הזרים שבאים לכאן, אני אומר להם, דמיינו שעל הפסגות הללו שחולשות על גוש דן, דמיינו שהיו פה כוחות האסלאם הקיצוני. זה היה מסכן אותנו, אבל זה היה גם מסכן אתכם, את כל שכנינו, את האזור כולו, למעשה את המזרח התיכון כולו, משום שמגרעינים כאלה צומחת רעה. לאור כל מה שמתרחש סביבנו במזרח התיכון, אפשר רק לדמיין את התוצאות, אבל קודם כל עלינו, על כביש 6, על שדה התעופה הבינלאומי, בן גוריון. ולכן איננו מוותרים, איננו מרכינים ראש, איננו מתקפלים, אנחנו שומרים על השומרון. מול מי שמבקשים לעקור נטוע, אנחנו נעמיק שורש, נבנה, נחזק וניישב. אני מבקש לציין במעמד הזה פעולה כבירה שנעשית למען הביטחון. אני מצדיע לחיילי צה"ל ולכוחות הביטחון שעושים עבודה מופלאה, מופלאה, לשמור על הביטחון של כולנו בדרכים, באלפי סיכולים, בפעולות יומיומיות, יום-יום, לילה-לילה. אני מצדיע להם, ואני בטוח שכולנו מצדיעים להם. והם שומרים לא רק על התושבים ביהודה ושומרון, הם שומרים על הביטחון של כולנו בכל חלקי הארץ. ואנחנו שומרים על הביטחון של כולנו בכל חלקי הארץ. זו המשימה הראשונה שלי כראש ממשלה. ולכן בנינו גדרות אל מול גולן, ובנינו גם גדרות אל מול סיני. ועצרנו בזה את גל המסתננים. בעניין המסתננים יש שלוש רגליים למדיניות שלנו. קודם כל, אותה גדר
שבלמה כליל את ההסתננות המסיבית, כל הסתננות, לתוך מדינת ישראל. שנית, הסכמים שחתמתי עם מדינות באפריקה כדי לקבל בחזרה את אותם מסתננים שכן הגיעו הן. ושלישית, אכיפה. אבל לאור ההתפתחות היום, אנחנו נצטרך לחוקק חוקים חדשים שיאפשרו לנו לממש את המדיניות שלנו ולהוציא את המסתננים הבלתי חוקיים אל מחוץ לגבולות ארצנו. ידידיי, באתי היום לשומרון כדי להצדיע קודם כל לכם, להצדיע לכם על החלוציות, על הרוח, על האמונה, על ההתמדה. באתי להתרשם מהתגשמות חזון הנביאים, עוד תטעי כרמים בהרי שומרון. באתי מירושלים, ואני חוזר אליה, בידיעה שיחד נשמור על השומרון, והשומרון ישמור עלינו. אחיי ואחיותיי לדרך, תודה רבה לכם. המשיכו להצמיח, המשיכו להפיץ אור גדול. ברכות חמות ביום חגכם. מזל טוב לשומרון. לכבוד ראש הממשלה, עוד 50 שנה לשחרור לב הארץ. קחי את כל הארץ אשר אתה רואה.